שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופטית והיום אספר לכם על ה-LDL ו-HDL-Kולסטרול. איך ניתן לאזן את רמתם בדם על ידי תזונה ואכילה נכונה? כך לצמצם גם את הנטייה למחלות לב וכלי דם. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה, ובשמחה אגיב לכם ואשיב לכם. וכמובן, אם אתם משוחררי הבריאות והכושר, אז יירשמו לערוץ שלנו כדי להישאר מעודכנים. כשאנו פונים לרופאי המשפחה ומבק לרוב הרופא ירשום לנו בין היתר את בדיקת לפרופיל שומנים בדם שכוללת את רמות ה-LDL-Kולסטרול, את ה-Total קולסטרול, את הטוטל קולסטרול, את ה hdl קולסטרול ואת הטריגליצרידים. זאת במטרה לאתר נטייה מוגברת לתהליך של טרשת העורקים שבהמשך עשויה להוביל לחסימה. וכך כשהדבר קורה בעורקים הקורונריים או העורקים הכליליים, העורקים שמספקים דם ללב עצמו, הדבר עשוי להוביל להתקף לב, ואם הדבר קורה בעורקים הקרוטידיים שמספקים דם למוח או באחד הענפים שם, הדבר יכול ליצור אירוע מוחי וכולי. כדי לצמצם את הנטייה לתהליכים תרשתיים, עלינו לשמור על רמת סוכר ואינסולין מאוזנות ויציבות בדם, וזאת על ידי אכילת תזונה טבעית ולא מתועסת, שכוללת מזון טבעי, שעשיר בסיבים תזונתיים וגורמי תזונה חשובים נוספים. בגדול ישנם חמישה קבוצות עיקריות של ליפופרוטאינים, חילומיקרונים, LDL, ILDL, VLDL ו-HDL. הליפופרוטאינים הנ"ל מעבירים בדם מולקולות שומן לרבות קולסטרול. יש לציין שגם ה-LDL קולסטרול נחלק לתתי LDL זה low-density ליפופרוטאין, כלומר ליפופרוטאין בעל צפיפות נמוכה. ונציין שישנם LDL בעלי גדלים שונים שהקטן ביותר הוא גם הכי מסוכן, תמיד אומרים הקטנים הכי מסוכנים, אז כאן ה-LDL כולסטרול, ככל שהוא צפוף יותר וקטן יותר, ככה הוא מסוכן יותר. וזאת משום שחלקיקי ה-LDL הקטנים האלה מסוגלים לחדור בקלות אה, ולעבור אל שכבת האנדוטל שבכלי הדם. שכבת האנדוטל היא שכבת כלי הגל... הדם הפנימי, אוקיי? כלי הדם שלנו הם כמו צינורות של הביוב. כלי הדם המורכבים משלוש שכבות, יש את שכבת שריר שמאפשרת לכלי הדם להתכווץ או להיפתח, להתרחב וכך לשנות את לחץ הדם ובשכבה הפנימית היא אנדוטליה, שכבה החלקה שמאפשרת מעבר של דם בצורה חלקה ושם גם יכול להיות שתול או לזרוע את הכולסטרול הלא טוב, להיתקע שם וכתוצאה מכך עלייה בתהליך של טרשטורקים. וניתן לומר גם להפך, ככל שה-LDL, החלקיקים שלו גדולים יותר, כך נתיק ‫הגיעתו לחדור לשכבת האנדוטל נמוכה יותר. ישנם כמובן תתי קבוצות בינוני, גדול, קטן, אוקיי? אז זה בגדול. ככל שיש שהחלקיקים האלה גדולים יותר בשורה התחתונה, ככה הם פחות שוקעים. כלומר יכול להיות LDL גבוה ועדיין אין תרשת עורקים, ‫או RDL תקין, ויש תרשת עורקים, ‫כי החלקיקים קטנים יותר. בנוסף ישנה קורלציה חיובית בין... רמות טריגליצרידים נמוכות יותר, ורמות גבוהות יותר של חלקיקי LDL גדולים יותר ופחות צפופים. כלומר, ככל שרמות הטריגליצרידים נמוכים יותר, כך יש יותר LDL גדול יותר, כלומר, וששוקע פחות בעורקים, וכך פחות נטייה לטרש תורקים ומחלות לבק לידם. כלומר, שרמות טריגליצרידים נמוכות יותר, כך ישנה נטייה מופחתת יותר ונמוכה יותר לטרש תורקים, וכך גם למחלות לבק בכל אופן, LDL קולסטרול משמש להעריך את הסיכוי להתפתחות של טרש עורקים ומחלות לבק כלי דם עקב כך. ויש לומר גם שמכל הצורות של הקולסטרול, אוקיי? קולסטרול של סוג אחד, מכל המארזים יותר נכון נגיד של הקולסטרול, כמו VLDL, LDL, HDL וכולי, ה-LDL הוא בעיקר כשהוא מחומצן, הוא בעצם מגביר את הנטייה לטרש עורקים, אוקיי? וכך גם נטייה למחלות לבק כלי דם. ה-HDL כולסטרול זה שמנקה את העורקים, כלומר לוקח את הכולסטרול השתול בעורקים ומעביר אותו אל הכבד לשם מטבוליזם, אוקיי? כלומר הוא מנקה את העורקים שלנו, כלומר הפוך מפעילותו של ה-LDL, לכן קוראים לו LDL כולסטרול רע ו-HDL כולסטרול טוב, אוקיי? לכן גם רמות נמוכות של HDL, של אותו כולסטרול, של ה-High Density Lip של אותו כולסטרול חיובי כשהוא פחות מ-40 מיליגרם לדציליטר דם, מגבירה גם כן היא את הנטייה לטרש טורקים וכך גם למחלות לבי כלי דם. כלומר, שצריך לשמור על היחס והאיזון בין LDL ל-HDL בעיקר. ה-HDL צריך להיות כמה שיותר גבוה ומעל ל-40 רצוי, אוקיי? אצל נשים הוא באופן יחסי גם יותר גבוה מגברים, בגלל ההורמונים שלהם. ואת רמות ה-LDL רצו שיהיו נמוכות יותר, וכמו שציינתי יש מתאם, כשהטריגלי צרידים נמוכים בדם, כתוצאה מדיאטות שונות או מצב נתון, אז רמות ה-LDL, המולקולות ששוקעות בעורקים, נמוכה יותר. אז אתם בטח שואלים מה ניתן לעשות ומה ניתן לאכול כדי לצמצם את הנטייה למחלות לבי כלי דם, לרבות אירוע מוחי. אז ראשית יש לנסות לאזן את רמות הסוכר בדם. עודף סוכר בדם כתוצאה מגורמים שונים כמו סוכרת טייפ 2, סוכרת מסוג 2 שלא מאוזנת, או מאכילת מזונות שמזוקקים בעלי אינדקס ליקמי גבוה, כלומר קצב חדירות הסוכר למחזור הדם גבוה מאוד, בעיקר בג'אנק פוד כמובן, יביא להפרשת יתר של ההורמון אינסולין מתאי בית הבלבלב, וזאת כמובן במטרה לספוג את הסוכר הזה ממחזור הדם לתוך התאים כמקור אנרגיה. ואציין שהאינסולין הוא אחד מההורמונים האנבוליים, הוא אוגר, הוא בונה מסוכר גליקוגן, מחומצות אמינו או חלבונים וכולי, גם מחומצות שומן שומנים ותאי השומן, ואותו הורמון גם מגביר את פעילותם של אנזימים שנקראים HMG, כו אנזים A רדוקטז. אלו הם אנזימים מסוימים שפעילותו מאתחלת מסלול של רצף תגובות ליצירת יתר של קולסטרול. לכן גם התרופות ממשפחת הסטטינים עובדות על אותו אנזים, הן חוסמות אותו ואז בעצם כתוצאה מכך מורידות את רמות הכולסטרול. לכן חשוב לציין כי במצבים של היפר-אינסולינמיה, כלומר רמות גבוהות של אינסולין, לרוב יגרמו לעלייה ברמות ה-LDL-כולסטרול, אותו כולסטרול. נשא לא טוב שלנו, ששותל את העור, אה, מביא את הכולסטרול מהכבד אל העורקים גם בלב. בעוד שההורמון אינסולין מגביר את פעולותו, את פעילות ה-HMG כואנזים רדוקטז, הורמון הגלוקגון מפחית את פעילות האנזים הנעל. כלומר, בשורה התחתונה, הלבלב מייצר שני הורמונים עיקריים, הוא מייצר יותר כמובן, אבל שני הורמונים עיקריים, מתאי אלפא מובחש הורמון שנקרא גלוקגון, שתפקידו להעלות את רמות הסוכר בדם במצבים של סוכר נמוך, ומתאי בטא בלבלב, שמופרש משם ההורמון שנקרא אינסולין, שתפקידו בעצם להוריד את רמות הסוכר כשהן גבוהות, אוקיי? וככה הגוף שלנו חי באיזון. מכאן ניתן להבין שדיאטה שעשירה בחלבונים, כמו דיאטה קטוגנית או דיאטת אתקינס וכולי, מגבירות את הפרשת הגלוקגון, ההורמון גלוקגון, ותביא בהכרח גם להפחתה ברמות ה-LDL-KL. תזונה שעשירה בשומן רבוי כמו זה המצוי בעולם החי, כמו גבינות שמנות, בשרים שמנים, חלמון הביצה, הצהוב של הביצה, לרבות שמן קוקוס ושמן דקל שהם שומנים רבועים מעולם הצומח, הם יוצאי דופן מעולם הצומח, יגרמו לעלייה ברמות ה ldl קולסטרול, בצורה מתונה אך גם ברמות ה hdl קולסטרול. כמו גם סיבים תזונתיים קושרים מלחי מרא שהם אבני הבניין ליצירת כולסטרול ומפרישים אותם ככה בצואה וכך מפחיתים את רמות הכולסטרול כלומר אם יש פחות אבן בניין ליצירת כולסטרול יהיה פחות יצירת כולסטרול היות והמלחי מרא הם אבני בניין ליצירת כולסטרול לכן תזונה מודרנית הכוללת מזון ג'אנקבוט תגביר את הנטייה לרמות LDL של כולסטרול גבוהות בדם וכך גם כן הנטייה לטרשת עורקים, וזו הסיבה שהעולם המתועש, העולם המודרני הזה, גורם המוות מספר אחד בעולם הזה, הם מחלות לב וכלי דם, לרבות טרשת עורקים שגורעת במוח, וכמו שאמרתי יכול לגרום לאירוע מוחי, CVA, בלב, התקף לב וכולי. נוסף יש לציין שסיבים תזונתיים משמשים כמנגנון יעיל לסילוק עודפי קולסטרול הסיבים מצויים רק בעולם הצומח, כמו למשל פירות וירקות, אך גם בקטניות ודגנים מלאים הם מצויים. כמובן שדגנים לבנים, דגנים שנופו מהם הסיבים והוויטמינים, כמו לחם לבן ופסטה לבנה, הם דלים מאוד בסיבים תזונתיים. רכיבי תזונה נוספים אשר עשויים לסייע לצמצם את רמות ה ldl קולסטרול אותו, אותו נשא לא טוב, הם למעשה פיטוסטרולים. פיטוסטרולים צמחיים עשויים להפחית את רמות ה ldl קולסטרול בדם. כמו גם תה ירוק עקב תכולת הקטחינים שבו, שמפחיתים את ספיגת הקולסטרול במעיים, וכך יש הפרשה מוגברת, כמו הסיבים התזונתיים. כמובן שחשוב גם להימנע מעישון פסיבי או אקטיבי, מזונות מטועשים, סוכרים מזוקקים, מלח בחומרים משמרים, שמלח הרי הוא חומר משמר ידוע, לשמור על ערכי לחץ דם תקינים ואידיאליים. כמו בספורטאים, שזה 110 על 70, אמנם לחץ דם תקין מוגדר ב-120 על 80, אני תמיד מעדיף שהמטופלים שלי לפחות יהיה 110 על 70, שזה לחץ דם יותר אידיאלי, כי אם עלייה בגיל ישנה נטייה ללחץ דם לעלות קצת, ואז הוא יהיה נורמלי כביכול, אלה שיש להם נמוך יותר, הוא יהפוך להיות נורמלי יותר. לחץ דם גבוה למעשה נחשב ל-140 על 90 מילימטר כספית, ששם זה כבר באמת פתולוג... יכול עצוי ליצור פתולוגיות. סוכרת והשמנת יתר, בעיקר השמנת תפוח, השמנה אבדומינלית, השמנה בטנית. היקף מותניים גדול של מעל ל-102 ס"מ בגבר ומעל ל-89 ס"מ באישה, מגביר גם כן הוא את הנטייה לטרש עורקים ומחלות לבקלי דם. למה השמנה אבדומינלית גורמת לזה? סוכרת זה ידוע כי רמות סוכר בדם גבוהות ובכלל מגבירה את הנטייה בכלל למחלות לבקלי דם. השמנת יתר, בעצם השמנת תפוח, היא השמנה ששם גם כן השומן הוויסצרלי, השומן שעוטף את האיברים הפנימיים. ישנם שלושה סוגים של שומן, השניים העיקריים זה השומן הוויסצרלי הספקוטני הוא ססטת עורי, אוקיי? שאותו אפשר לראות, ואם הוא נמוך מאוד אז רואים קוביות. אז בדרך כלל הם הולכים יד ביד, כלומר ככל שהשומן הספקוטני האבדומינלי נמוך יותר, ככה שומן הויסטרלי גם כן הוא נמוך יותר. וכתוצאה מכך, לכן היקף המותניים, ככל שהוא נמוך יותר, ישנה פחות נטייה לטרשת עורקים. ואיך לא פעילות גופנית? אז פעילות גופנית לרוב מפחיתה את רמות ה ldl קולסטרול ומגבירה את רמות ה hdl קולסטרול, הקולסטרול הטוב. בנוסף יש לומר שחסר פעילות גופנית כמו בעולם המודרני בו אנחנו חיים, יגרום לרוב לעלייה ברמות ה ldl קולסטרול. כלומר, אורח חיים יושבני, כמו שאני כאן יושב והעבודה שלי לעבוד מול פציינטים, קליינטים, אז בעצם העבודה שלי היא עבודה לא פיזית. אוקיי? במקרה הטוב אני כותב משהו או מקליד משהו במחשב. ולכן במצב הנ"ל, אם אנחנו לא עושים אימונים בחדר כושר או בחוץ וכו' כדי לחקות את מה שאנחנו אמורים לעשות בטבע, רמות ה-LDL יעלו ורמות ה-HDL ירדו וכך נטייה מוגברת לטרש טורקים כפי שציינתי. וכמובן, אם אהבתם את הקליפ הנ"ל, אתם מוזמנים לשתף אותו עם החברים שלכם.